אבא שלי, זכרו לברכה, היה בבית חולים, היה מימי האחרון שלו. ספר לי, אמר לי, אני אגיד לך סוד, אבא, אל תגיד לאף אחד, אני יהודי. זה בלי ובינך, יהיה הסוד. אז איך נודע לך שאתה יהודי? אני ידע לי מהסבא של סבא שלי. היו מסברים בבית כל הזמן, בסתר. לסבא קניאמה, אני ורצינה קניאמה למדייג ואחד למוחד במרד למוחד בסרפי אישי. כולנו נרבותן. יש לא מעט פלסטינים המודעים למוצאם היהודי, אך רק מעטים יסכימו להיחשף ולהזדהות. ההנחה המקובלת היא שאחרי חורבן בית שני ותבוסת בר כוכבה התרוקנה ארץ ישראל מתושביה היהודים. כאשר אימפריה תופסת את השלטון בארץ, היא מגלה את האליטה ומשאירה את עם הארץ. וזה מה שקרה גם אחרי בית ראשון, חורבן בית ראשון, וגם אחרי חורבן בית שני. בחיפוש אחר צאצאי עשרת השבטים הנעלמים בהודו ובאפגניסטן, שכחנו אולי להציץ לחצר האחורית שלנו. מתברר שחלק ניכר, כנראה, מערביי ארץ ישראל, הם בעצם צאצאים של אנוסים יהודים, שהוסלמו בכוח ובלחץ במהלך הדורות. יש מחקרים שמצביעים על כך ש-85% מהאוכלוסייה הזאת הוא מזרע ישראל. יש כאלה שטוענים פחות. בספר שפרסמו דוד בן גוריון ויצחק בן צבי, כבר בראשית המאה ה-20, הם כותבים: אם נבוא ונחקור את מוצאם ומקור מחצבתם של הפלחים, אין כל ספק שבעורקיהם יזרום הרבה דם יהודי. בן גוריון בהתלהמות מסוימת אמר, הרבה דם יהודי זורם בהם, בעיקרים הללו. אלו כל כך אהבו את הארץ שהיו מוכנים לוותר על הדת. אבל רק בגלל שהיה להם סדר עדיפות הארץ או הדת, עדיפו את הארץ. באזור דרום הר חברון מודעים כמחצית מן הפלסטינים למוצאם היהודי. בעבר הם גם דיברו על כך בגלוי. צבי מסיני, מחלוצי ההייטק הישראלי, משקיע את רוב זמנו והונו במה שהוא רואה כמשימת חייו. שלום, מה שלומכם? להפיץ את בשורת יהדותם של הפלסטינים. שתדעו מי עובר פה שאתם בודקים אותו. אהלן, מישהו מבין עברית? כן. רוצים לתת לכם לקרוא, שתדעו מי הרוב שלכם. זה תנועת השלום? כן. שלום, להיות ביחד, עם אחד. אותה ארץ? כן, כן. אז הנה, אתה עובר מול... אנחנו בשביל להפסיק את זה. הוא לא מתראה. אנחנו רוצים להפסיק את זה. אני אמרתי לך, זה לא יעזור. אנחנו נחיה ונראה. בחיפושיו העקשניים, אחר רסיסי מידע, מגיע צבי מסיני למקומות הנידחים ביותר בשטחי הרשות הפלסטינית. הוא הצליח למצוא שורשים יהודיים גם אצל הבדואים, בני שבט הסווארקה המפוזרים בין מדבר סיני לערבות מואב. כמה אנשים יש בשבט? בשבט יש הרבה, 3,000, 4,000 ומשהו. וכולם יהודים? כן, כולם מוצא יהודים. בסום, בגלל לא היה להם מה לעשות, וזה תסלמו, אתה יודע, זה לפני מאות שנים, לא היום, זה לא דבר חדש. למשל, אני בשבת, אנחנו לא היום מדליקים אש. אמא שלי וסבתא שלי, אני זוכר, זה ילד, יעני. היו, יש להם מקווה מיוחד. זה לא הזוי כל המשימה הזאת שלקחת על עצמך? בוודאי שזה נראה הזוי, כי זה מהפך מאוד גדול להגיד לאנשים שהאויבים הכי גדולים שלהם, למעשה הם אחים. אז אין ברירה, את ההזוי הזה חייבים לעשות, כמו שבזמנו גם הציונות בתחילת דרכה הייתה הזויה. זה היה הזוי, אילו זה לא היה כל כך אמיתי. במעבדות בית הספר לרפואה בבית החולים הדסה,
נערך מחקר גנטי בינלאומי בראשות הפרופסור אריאלה אופנהיים מהאוניברסיטה העברית. התוצאות היו מפתיעות. אנחנו מצאנו שלמרות שהיהודים היו מפוזרים בכל העולם במשך כ-2,000 שנה, הם בכל אופן שמרו על ההמשכיות הגנטית שלהם כל הזמן הזה, והפתיע אותנו עוד משהו, הפתיע אותנו גם הקרבה הגדולה הזאת לתושבי הארץ הערבים, לפלסטינאים. המחקר בהשתתפות פרופסור מרינה פיירמן ודוקטור דבורה פילון מוכיח שהפלסטינים והיהודים מוצאם מהקורדים של ארם נהריים, מכורתו של אברהם אבינו. ובאופן אירוני משהו מתברר שיהודי אשכנז קרובים יותר גנטית לפלסטינים מיהודי המזרח. זה נכון, זה נכון. זאת אומרת, אותם הקרומוזומים יכולים להופיע אצל יהודים אשכנזים ואצל פלסטינים. ואם לא די בכך, מסתבר שישנם גם פלסטינים הנושאים את גן הכהנים.